בוקר טוב לכולם. אני קצת אצא מהכתוב יש תודות, אז קודם כל אני באמת מכל הלב רוצה להודות לנשיא טראמפ שלא קלקל לנו את החגיגה הדמוקרטית. עזוב, אנחנו נשארים כאן ולא זזים רון, אז באמת תודה רבה מיסטר טראמפ בשם כולנו. בוקר טוב, שמי אברהם נובוגרודסקי, נובו, תעשיין. והיום אתם מחליטים מי המתאים להוביל את הבית הזה ואת התעשייה בישראל. תודה לכל מי שהגיע לכאן הבוקר ולכל מי שיגיע בהמשך היום. עצם הנוכחות שלכם כאן מהצפון, מהדרום, מהמרכז, מירושלים, במהלך יום העבודה, מעידה על מחויבות, על אכפתיות, על רצון אמיתי להשפיע, וזו בעצם המטרה של התאחדות התעשיינים. הבנתי שהשלם גדול מסך חלקיו, ויחד יש לנו את הכוח האמיתי לשנות. לרתום ולגדול ולהפרות האחד את השני. רון, להיות חבר בהתאחדות התעשיינים זו זכות גדולה, אשר נוטלת בחובה אחריות לא קטנה. ואתם שבאים, פעילים, מתנדבים ומשפיעים מזמנכם להיות חלק בבניית בית יציב, חזק ומשפיע, בתיקון ובשינוי שאנחנו כל כך זקוקים לו. אז ברוכים הבאים גם לתיקון וגם לשינוי. לפני שנים רבות הגעתי להתאחדות התעשיינים, ומאז עשיתי כברת דרך בתפקידים שונים ומגוונים. וביניהם יושב ראש ועדת כלכלה וחבר הנשיאות, וכיום אני משמש יושב ראש איגוד המתכת, חשמל ותשתית וחבר הנשיאות. ליווי התעשיות הביטחוניות שהוזכרו כאן, בפתרון בעיות, הקפדה על חונכות ודור התעשיינים הצעיר, על ידי חניכה אישית של רבים מהם. ואם במקרה מישהו שלא יודע, כולם תפקידים התנדבותיים מתוך רצון כן ואמיתי לתרום לתעשייה הישראלית. עברנו שנות קורונה ומלחמה בסיוע למפעלים ולא אחת תחת אש, וזה ממש ככה. הייתי חלק מחמ"ל תת-קרקעי שהקימה התאחדות ופעל ללא לאות למען כל התעשיינים, ולא רק למען החברות אותן אני מנהל. ציינו למאות מפעלים בעבודה מול המחוקק, מול משרדי הממשלה, להניע את גלגלי הבירוקרטיה העייפים ולייעל תהליכים ולקדם מה שתקוע, גיוס עובדים, שינוי בחקיקה, היטלי היצף בתחומים שונים. לפני כשנה החלטתי להגיש את מועמדותי להתמודד על תפקיד נשיא התאחדות התעשיינים, כדי להביא את ניסיוני הרב ואת קשריי הרבים כמנהל שכיר שצמח מהשטח, דרך היכרות עם תעשיות שונות, הן בהייטק והן בתעשייה המסורתית. בתפקידים שחלשו על עשרות אלפי עובדים, מהצפון ועד הדרום, בירוחם, באשקלון, בקריית מלאכי, בעכו, בפארק התעשייה לבון ובעוד מקומות רבים. בכל מקום אני פוגש את העובדים העיקריים שלנו, שאני כל כך אוהב אותם. אלה המילואים האזרחיים שלי בעת הזאת, להיטיב במקום שבו אוכל לתרום לתעשייה הישראלית הכי הרבה. אני איש של אנשים, ולכן בטוחני שלאחר הבחירות תדע לעבוד גם עם הצד השני שמתמודד כאן היום, ואם יצא להישאר ולקח חלק בתעשייה, נעבוד ביחד בהרמוניה ושיתוף פעולה מלא. אני מסייר במפעלים, קשוב לצרכים שעולים מהשטח. אני אדע להקים את הפורומים המתאימים כדי לפעול ולקדם צרכים שעולים ויעלו מהשטח. והטלפון שלי, כמו שאתם יודעים, זמין עבורכם תמיד, כמו שהיה עשרות שנים לכל אחד ואחד מעשרות אלפי העובדים שבשרשור היו תחתיי. במהלך החודשים האחרונים פרסמתי את המתווה שלי, תוכנית 2030, שהינו נדבך משלים לתוכנית האסטרטגית שעליהם עומלת ההתאחדות התעשיינים, ורבים מכם שותפים למאמץ. סעיפים רבים כבר התחלתי לקדם בפגישות עם משרד האוצר, הכלכלה, האנרגיה, התשתית. במסגרת התוכנית נפעל להעמיד תקציב של כ3 מיליארד שקלים לתעשייה, שיוקצו הן לייצוא והן לייצור המקומי. אני מאמין גדול בחינוך טכנולוגי. מחר בשעה 8:30 בבוקר, וזה נקבע בלי קשר לבחירות, לא משנה התוצאות של היום, אני נפגש עם ראש מינהל הרכש של משרד הביטחון, עם עוד כמה אנשים בהתאחדות, למען הקמת בתי ספר טכנולוגיים בשותפות צה"ל והתעשייה. 8:30 בבוקר, מחר בבוקר.
פה המקור להזכיר גם את הסיוע ועבודה משותפת עם הקרן ההדדית. נמשיך למנף הלוואות בסכומים עצומים למען כלל התעשייה. אם אתם עדיין מתלבטים, אני כאן, תיגשו אליי ונשוחח. לא ניתן לפסוח על אירועי הימים האחרונים, בהם מושב החטוף האחרון, רב סמל ראשון דן גבילי, לאחר 483 ימים מפרוץ המלחמה. הסיכה שענדתי בשנים האחרונות הוחלפה רון בסיכה של ההתאחדות, ואני שמח, זה יום מרגש מאוד. זו תזכורת כואבת למציאות שבה אנחנו פועלים, והתעשייה הרגישה ומרגישה את זה במלוא העוצמה. זכיתי במהלך המלחמה להיות שותף לקבלת פרס ישראל לתעשיות הביטחוניות על פרויקט הנמר והמרכבה. תעשיות רבות נרתמו, פעלו 24/7 למען הצבא והעורף האזרחי. עם קורטוב של פרופורציה נזכור שכולנו כאן למען מטרה משותפת אחת, חיזוק התעשייה הישראלית והעתיד של מדינת ישראל. אני רוצה להודות לנשיא היוצא דוקטור רון תומר על קדנציה כפולה בשנים סוערות ומאתגרות, ובטוחני שימשיך לפעול עוד שנים רבות למען התעשייה ולמען מדינת ישראל. רון, תודה. תודה למאות התעשיינים, מאות רבות, נמנעתי לרשום אלפים ומאות, לפני הצניעות רשמתי מאות, שקיבלו אותי בחברות השונות במגזרים השונים, ונתנו בי תובנות וצידה לדרך. תודה רבה. אני שואף שבית התעשיינים החדש, שכל כך דובר בו, ייתן מקום לכלל המגזרים השונים. יהיה בית חם לחברות הסטארט-אפ שימריצו את ה-DNA של התעשייה כולה. לסיום הדברים, אני מודה לפעילים שעובדים ימים כלילות, מתוך אהבה אמיתית לבית הזה, כולם תעשיינים אמיתיים ומעוררי השראה. תודה למי שליווה אותי במסע המרתק הזה, גם תודה למי שליווה את המתחרה במסע המרתק הזה, שהכניס הרבה עניין והרבה אקשן לפעילות ההתאחדות עצמה. תודה לכולכם. העירייה רחבה מלהכיל, ונשאיר את מצעד התודות, כמו שאמר רון, לסוף היום. אבל בכל אופן, אני לא יכול בתור נציגים להודות לאשתי, למשפחתי, ובמיוחד לביתי היקרה, רחל, שניהלה את הקמפיין, האסטרטגיה והדיגיטל ביד רמה. חלי בן שחר, תודה רבה. משפט אחד לסיום, אל תשכחו, הדרך הטובה ביותר לחזות את העתיד היא ליצור אותו. תהיו שותפים איתי ועם כל עובדי ההתאחדות ביצירת עתיד לא פחות טוב ממה שהיה, והרבה הרבה יותר טוב ממה שהיה, לטובת כל מדינת ישראל. תודה רבה לכם, אוהב אתכם, נובל.